וכיוון שכבר התעמת אצל כל חכם צורך תמימות העבודה וחובת טהרתה וניקיונה. אדם חכם מבין שעל עבודת השם להיות תמימה, כלומר שהמוטיבציה לעבוד את הקדוש ברוך הוא היא צריכה להיות בתמימות, היא צריכה להיות תמימה. לא לקיים מצוות, למה? כי לא נעים לעבור עבירות. יש בן אדם קיים מצוות? מה, אני אעבור עבירה? בוא נעשה מצווה. או כדי שיגידו לו, וואו, איזה יופי, אתה עושה מצוות, יפארו אותי. וגם לא ללמוד תורה כדי לקבל מלגה, כדי לקבל שכר על הדבר הזה. מותר לקבל מלגה על הלימודים, אבל אם זאת הסיבה שבן אדם לומד בשביל זה, או שזה אחת הסיבות, העבודה שלו היא לא עבודה תמימה. זה לא נקרא עבודה תמימה. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, יתהלך לפניי והיה תמים. לא בראשית דרכו של אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו את זה. מתי הוא אמר לו את המשפט הזה? באיזה גיל? אמר לו את זה בגיל 90. בגיל 90 אמר לו, יתהלך לפניי והיה תמים. מה, עד גיל 90, אברהם, אנחנו חושדים באברהם אבינו שהוא לא היה תמים, אלא שיש מדרגות בתמימות. אחרי ברית המילה, אברהם אבינו יכול להיות תמים יותר. אחרי שהוא עשה ברית מילה בגיל 90, הוא יכול להיות תמים יותר. תמימות זה לא שלמות. תמימות היא שלמות. תמימות זה שלמות, נכון. תמים זה שלם. לפעמים אנשים אומרים, למה ללמוד אמונה? צריך אמונה תמימה. אבל אמונה תמימה, מה הפירוש שלה? הפירוש שלה אמונה שלמה. ואמונה שלמה זה אמונה שגם השכל שותף לה. תמימות זה לא שטחיות או נאיביות. אנחנו אומרים, בן אדם תמים. מה זה? אם אני אגיד על בן אדם תמים, מה אני מתכוון לך אורה? בן אדם נאיבי כזה, בן אדם למלם כזה. אבל תמימות זה לא שטחיות או נאיביות. עבודה תמימה זה עבודה שלמה, ולא עבודה שטחית. תמים תהיה עם השם אלוקיך. לא הכוונה לשטחי תהיה עם השם אלוקיך. נאיבי תהיה עם השם אלוקיך. זה לא כוונת הפסוק. אלא הפירוש הוא כמו בפסוק, שני כבשים תמימים. מה זה תמימים? שלמים. וגם על פרה אדומה. מה אנחנו רואים? פרה אדומה תמימה. מה זה תמימה? נאיבית? לא. שלמה. אם האמונה שטחית, היא לא שלמה. מי משתתף באמונה שטחית? הלב והרגש. השכל נשאר בחוץ. השכל נשאר בחוץ. אם השכל לא שותף לאמונה, אז האמונה היא לא שלמה. ולכן צריך ללמוד אמונה. בטח שצריך לב ורגש לאמונה. אבל אם אני משאיר את השכל בחוץ, זה באמת נהיה שטחי. ברגע שאני מכניס את השכל פנימה, אז זה נקראת עבודה תמימה. בכל לבבך, אמרה התורה, אם אדם עובד את השם בחצי מהלב שלו, התורה אמרה בכל לבבך, אם אדם עובד את השם בחצי מהלב שלו, והחצי השני שלו מקדיש אותו לדברים אחרים, העבודה שלו היא לא תמימה. זה דוגמה לדבר הידוע בעיקרו ונשכח בממשיותו. למדנו את זה בשיעורים הקודמים. הרי כולם יודעים שעל האדם לעבוד את השם בכל לבבו. מה פירוש בכל לבבו? וכי אסור שהלב של האדם יוקדש גם לדברים אחרים? מה, רק לדברים האלה? יש לי גם דברים אחרים לעשות, אין איסור. אבל ספר מסילת ישרים, זה לא ספר הלכה, זה לא ספר של איסור ויתר. גם מי שעובד את השם שלו בתמימות, הוא מקיים את כל הכתוב בשולחן ערוך והוא צדיק, אבל כדי להיות תמים, צריך שכל לבבו יוקדש לריבונו של עולם. לא מספיק חלק ממנו. זה נקרא בכל לבבך. וממשיך המסילת ישרים ואומר, שזולת אלה אינה נרצית ודאי כלל, אלא נמאסת ומתואבת. כמו שעל הקורבן צריך להיות תמים, ככה על עבודת השם היא צריכה להיות תמימה. אומר הנביא מלאכי, וכי תגישון עיוור לזבוח אין רע, וכי תגישו פיסוח וחולה אין רע, הקריבהו נא לפחתך, הירצך או הישא פניך, אמר השם צבקות. על האדם להביא קורבן, והוא בוחר מתוך העדר שלו את הבהמות, הוא אומר, אם אני כבר מביא קורבן, אז מה אני אקח את הדברים הטובים? הוא לוקח את האלה עם המומים. מה זה לכבוד הקדוש ברוך הוא? אתה לוקח דווקא את הבהמות הלא טובות? הרי אם היה מביא מתנה כזאת למלך בשר ודם, מה היה עושה? היה מוריד לו את הראש, היה זורק אותו, ואולי אפילו מעניש אותו. ואם עבודת השם של האדם היא עיוורת, חירשת, צולעת, מלאה מומים, אז מה היא בעצם? היא נמאסת ומתואבת, ובוודאי ופשוט שאינה נרצית ודאי כלל. אנשים הרבה פעמים מה מביאים לבית הכנסת? מה שהם רוצים לזרוק. אתה בסדר? אתה רוצה להביא לבית הכנסת? לך תקנה את הכי טוב. מה אתה אומר, במקום לזרוק במזבלה, אני אשים אותו בבית הכנסת? ברוך השם, אולי יש מעלה מסוימת, אבל כמו שאתה... אבל עבודת השם התמימה האמיתית זה להביא את הכי טוב. זה נקרא תמים, להביא מתוך העדר שלך, מתוך מה שאתה רוצה לתת לקדוש ברוך הוא, לתת את הכי טוב. אז זה מה שאומר, עבודת השם שמגמתה לעשות רושם ולקבל הערכה מבני אדם, היא מעושה ומתואבת. הרי כל הצורך להרשים הוא צורך מתואב. אם אדם משתמש בידע רחב או בחולצה יפה כדי לעשות רושם, ניחה. אבל להשתמש בעבודת השם כדי לעשות רושם, זה עבודה שהיא מעושה ומתואבת בעיני השם. יש הבדל. ריבונו של עולם רוצה את מה? את ליבו של האדם. רחמנה, ליבה, ביי. לא מספיק לו במעשים שלו.
הוא רוצה את המעשים, הוא רוצה את הלב של האדם. אדם שמקיים את כל המצוות, אבל הוא מקיים אותם ממניעים זרים. לדוגמה, הוא מחפש כבוד, הוא רוצה לקבל שכר מבני האדם. העבודה שלו נמאסת ומתואבת. זה מה שאומר הרמח"ל, נמאסת שזולת אלה אינה נרצית ודאי כלל, אלא נמאסת ומתואבת. משל, למה הדבר דומה? אדם עוזר לאשתו. אנחנו לא אוהבים להגיד את זה, אישה לא אוהבת לשמוע שאתה עוזר לה. מה זאת אומרת? אתה חלק מהבית. אתה בא, שוטף את הכלים בבית, אתה מנקה את הרצפה, אתה מטפל בילדים, אבל הלב שלו הוא שייך לאישה אחרת. הוא לא אוהב את אשתו, אבל הוא משלם לה מס של מעשים. מה הוא עושה אבל? במעשים אנחנו רואים לך אורה. הלב שלו אבל לא נמצא איתה. היעלה על הדעת שהאישה הזאת תהיה מרוצה מהמצב? מה אתה שוטף, מה אתה עושה לילדים? כל מה שאתה עושה לא שווה כלום, הלב שלך נמצא במקום אחר. הלב שלך נמצא במקום אחר, מה שווה כל העזרה שלו אם הוא לא אוהב אותה? כי כל לבבות דורש השם וכל יצר מחשבות הוא מבין. הקדוש ברוך הוא יודע מה נמצא בלב של האדם. הוא יודע את החשבונות הקטנוניים והתועלתינים. מובן שהעבודה כזאת היא תהיה נמאסת ומתואבת בעיני השם יתברך. על ישרות הלב והעבודה לשמה אפשר ללמוד מדברי הנביא הושע. מה הוא אומר? ישרים דרכי השם, צדיקים ילכו בם ופושעים ייכשלו בם. שני אנשים הולכים בדרך אחת, האחד ישר והשני פושע, האחד ילך והשני ייכשל. בגמרא דורשים את הפסוק ככה, משל לשני בני אדם שצלו פסחיהם, שניהם הלכו וצלו את קורבן הפסח שלהם, אחד אכל לשם מצווה ואחד אכל כי הוא אומר וואלה זה טוב, זה כיף, זה על האש, לשם אכילה גסה. זה שאכל לשם מצווה, זה צדיקים ילכו בם. זה שאכל את זה לשם אכילה גסה, זה הוא פושעים ייכשלו בם. אנחנו רואים פה שני יהודים, עשו אותו מעשה, לאחד מהם זה נחשב כהליכה, ולשני זה נחשב כמו כישלון. מה מבדיל ביניהם? תמימות העבודה, זה מה שמבדיל ביניהם. כוונת העבודה, ויראת מאלוהיך אני השם. מה אתה באמת מתכוון? זה מה שמבדיל. שני אנשים עושים אותו דבר. אבל מה אתה, לאן אתה מכוון באמת? מי שמכוון באמת לרצון השם, זה תמימות העבודה. זה רצון השם, זה יצליח. והשני שלו, חס ושלום הוא ייכשל. זה מה שמלמד אותנו רבנו הרב.